הסוגיה של רמת הגולן היא סוגיה ברורה. לנו ברור, וזה היה ברור גם לרבין, וזה היה ברור גם לפרס ולברק, וגם לביבי נתניהו, שאם אנחנו רוצים להגיע להסדר קבע עם הסורים, אנחנו צריכים לרדת מרמת הגולן. ולכן יש את הוויכוח האם אנחנו יורדים מרמת הגולן לגבול הבינלאומי של 1923 או לגבולות 67 כפי שנכתב ב-242, זה ויכוח שניתן לגשר עליו. אבל לא נוכל לחלום על שלום עם סוריה, על הסדר קבע עם סוריה, מבלי לרדת מרמת הגולן ומבלי לפנות את ההתנחלויות ואת היישובים שם. השאלה הגדולה שצריכה לעניין אותנו היא השאלה של הסדרי וסידורי הביטחון ברמת הגולן, שחייבת להיות גם היא מפורזת. השאלה השנייה צריכה לעניין אותנו, זאת שאלת המים. והשאלה השלישית זה איך ליצור דרך ההסדר עם סוריה, גם להשלים את המעגל ולחתום על הסכם שלום עם לבנון, כדי להוציא את חיזבאללה מהתמונה לגמרי. זה גם כמובן מחייב הסדרים בין סוריה ללבנון, כמו למשל קו הגבול בין סוריה ללבנון, כי אנחנו יודעים מה העמדתה של סוריה כלפי לבנון, אבל כמו שראינו בימים האחרונים, האמריקאים לוחצים על סוריה לקבוע את הקו גבול שלה עם לבנון, כדי לפתור את הבעיה של חוות שבעה למשל. ולכן הפתרון של ישראל מול סוריה ישלים בעצם את קביעת הגבולות המוכרים באמצעות הסדרי קבע, ובעצם אפשר להגיד שישלים את מלחמת העצמאות של 48-49 של מדינת ישראל.